אחרי פחות מיממה הופרה הפסקת האש, רקטה אחת שנורתה לאזור עוטף עזה, כשהתושבים, שכבר החלו לחזור לבתים שלהם אחרי 5 ימים, הופתעו לשמוע צבע אדום כל כך מהר. אז איך היה במלון בעצם? כיף, ממש כיף. גיא והילדים עזבו את נירה מיד לאחר החיסול שפתח את מבצע מגן וחץ, וכמותם כמעט כל אנשי הקיבוץ. זה מציאות לא פשוטה. מציאות לא פשוטה כל פעם להרוז מזוודה. יש לך, אתה יודע, תוך חצי שעה אתה עם מזוודה מוכנה, צריך לאוסף את הילדים ונוסע איתם, ואם תופס לך צבע אדום גם בדרך, זה קשוח מאוד. הכבישים והצירים כאן נפתחו כבר לפנות בוקר, אבל התושבים למודי המבצעים והאכזבות לא מיהרו לחזור. בואו תעזור לי ולהוציא את הדברים כבר. רק בשעה 12 בצהריים, כשהוחלט על חזרה מלאה לשגרה, ואפילו הרכבות שבו לפעול, הבינו גם כאן שהסבב באמת נגמר, והחלו לחזור לבתים. החזרה לשגרה, הנחיתה הזאת שוב, היא הרבה יותר מורכבת. זה מי שיש לו ילדים, אז הוא יודע ש... פחדים, חרדות כאלה ואחרות, לא ללכת לבד לשירותים, נהיה לי אדם שהם מתקלחים. עכשיו ההתמודדות האמיתית. המבצע הזה היה אולי מהמוצלחים שהיו בשנים האחרונות. פעולה יזומה שהגיעה בעקבות מתקפת הרקטות על שדרות לפני כשבועיים. בואי, מאמי. תכף נביא לך את הקערה ואת כל הדברים מהאוטו. מארבע שנים שאני גרה כאן כבר הבנתי שבחירים שווה... קטיושות, רקטות. אנחנו רוצים לדעת שהילדים שלנו יכולים לגדול במקום שכשאני נותנת לאחד הילדים שלי לצאת החוצה ולהסתובב ברחבי הקיבוץ, שאין סיכוי שפתאום יש איזו התראה שתופסת אותו. ומתוך הדבר הזה, זה מה שאני הייתי רוצה. איזשהו פתרון ארוך טווח. כשהם למודי ניסיון מהסבבים הקודמים, תושבי עוטף עזה מבינים שההסלמה הבאה קרובה מתמיד. סוג של אכזבה. שאם כבר התפנינו ויצאנו, אז... בתקווה שבאמת הפעם זה להרבה זמן. לצערנו, אנחנו כבר יודעים שהסבב הבא יגיע. ואתה מבין שאתה נכנס עוד פעם לאותו בור, לאותו פלונטר שחוזר על עצמו פעם אחר פעם, ללא פתרון קבוע. אנחנו כבר מיואשים מהעניין הזה. עכשיו מסתכלים קדימה, אחרי 5 חודשים קשים, רצופים בטפטופי רקטות, אירועים ביטחוניים ומבצע אחד, מגיעה התקווה הגדולה שהפעם המדיניות תשתנה, וישראל תגיב בעוצמה רבה גם על ירי של רקטה אחת, כמו שראינו היום, וקטעה לפחות בינתיים את התקווה לשקט לזמן ממושך. אם יש משהו אחד שאפשר לצפות, זה שבאמת יעשו פעם אחת יד קשה מול המחבלים בעזה. דין העוטף חייב להיות כדין תל אביב.